עכשיו הוא מנהל רומנים הערבים, הוא ויתר על סיפוח היסטורי שכבר חגגתם. חברון, עכשיו, תזכיר את חברון, שהוא נסוג מחברון. אז אני אזכיר, הוא החזיר את חברון. שחרר מחבלים. הוא התרפס בפני ארדואן. הוא שחרר, הוא גדול משחררי הרוצחים בהיסטוריה כן. של העם לא, היהודי, לא כולל לא בית בו. ראשון ובית אז שלי. אז למה אתה לא תומך בו? אני תומך בו. בדרכי. כן. אוקיי. Okay.